ערב טוב לצביקה פוגל, תת-אלוף במילואים, צביקה פוגל, מה שלומך? הדבר שהכי משמח אותי, אי אפשר להגיד יותר אחרי החגים. זהו, נגמר. שרדנו אותם. עזרנו לשגרה. שרדנו את החגים, זה מאחורינו. טוב, אנחנו עם הציטוטים הנבחרים של חברינו מחול, מתחילים עם משפחה שאני מניחה לא יצא לך לפגוש בחג, נשיא איראן, מחמוד אחמדינג'אד, מתלונן קצת על ראש הממשלה שלנו, תראה. Why after my speech in the United Nations he came and had that insulting manner, there was this primitive drawing, it was a kind of insult to the audience. פרימיטיבי, ככה להגיד על הילד פעם ראשונה שהוא מצייר. או, מה הוא בדיוק חשב? שזה רמברנט, ון גוך, ינקו, יגאל תומרקין? ראש ממשלה לא יודע לצייר. האמת היא שנדמה לי שהוא דווקא לא התכוון לצייר. הוא התכוון לציור. הציור נראה לו פרימיטיבי, כי הוא מכיר את הפצצה שיש לו. אז לעומת הפצצה. וזה לא נראה אותו דבר. אני מסכימה איתך. עכשיו אני שואל את עצמי, איפה הפתיל יותר קצר, באיפה שצייר נתניהו, או איפה שיש לו את הפצצה. אולי ככה זה נראה מהמלט, אתה יודע, מהגובה, זה לא הצליח להרשים את נשיא איראן. יש לי עוד מעט מה להגיד לך על המלט הזה, לשלוח עליו מישהו, אבל... כן, נגיע לזה. תגיד, אנחנו מעבר לפרימיטיביות, הוא היום מכין את העם שלו למתקפה, נשיא איראן, הוא אומר להם כבר להתכונן. אז אולי הוא עונה לשאלה שלך בעצם על הפתיל. בחלק הרציני של העניין, תרשמי את מה שאני אומר לך היום. בעוד שנה אין אחמדינג'אד. נדמה לי מתוך מה שאני מבין ומה שאני קורא בימים האחרונים, המנהיגות האמיתית, האייתוליות, באיראן, הם מתחילים להבין איזה נזק עשה להם הקריקטורה הזאת, אם הוא כבר מדבר על ציורים פרימיטיביים. אני חושבת שהגענו לפרשנות, הוא מכין את המקצוע הבא שלו. הוא מכין את המקצוע הבא, אני מספק בכלל. טוב, אנחנו ממשיכים עם מנהיג הפלג הצפוני של התנועה האסלאמית, השייח המוערך ראאד סלאח, השבוע הוא מתנבא, ואלו הדברים שהוא אומר, המוסלמים הם העתיד של העולם, והישראלים הם משוגעים, טיפשים, טרוריסטים, אויבי אללה ואויבי כל הנביאים ומוחמד. אני כמעט נעלבת. האמת היא שאני לא מוצא מקום לציניות או לצחוק שמדובר במנהיג דתי כדמותו של ראאד. כן. תראי, אם זה אחמדינג'אד, אז הוא באמת מנהיג פוליטי. אם זה אסד, אז הוא מנהיג חמולתי. זה מנהיג דתי שבבריטניה הגדירו אותו כפרסונה נון גרטה. כלומר, הוא לא יכול להיכנס לבריטניה. את יודעת על מה נטלי? על אנטישמיות. שם, בבריטניה, הוא לא יכול להיכנס. אצלנו הוא מסית. הוא גדול המסיתים. הבן אדם היה ראש רשות 12 שנה באום אל פחם. הבן אדם נעצר אחרי אירועי אוקטובר 2000. הבן אדם, גדול המסיתים שיש לנו פה, הכתבם הבא שיש לנו, המזלט הבא, צריך לשים עליו את ראאד סלאח ולשלוח אותו לאיראן, כי זה המקום היחיד ששם הוא יכול להסיט ואף אחד לא יקשיב לו. טוב, אנחנו נסתפק בבשורה הטובה שתמונה בתוך המשפט הזה, שיש לעולם עתיד. הוא אומר שזה המוסלמים, אבל לפחות הוא מאמין שיש עתיד לעולם. בואי נסתכל על זה כעל פרסומת, את יודעת, משהו עם העתיד, העתיד כבר כאן, או כל מיני דברים כאלה. אפילו המוסלמים לא היו רוצים את ההתבטאות הזאת, כי זה מבדיל אותם, זה הופך אותם להיות קנאים דתיים, הם לא רוצים להיות שם. וראאד סלאח עושה נזק לכולנו. כן, טוב, אז מנהיגי העולם המוסלמי עוסקים בדברים אחרים, התנבאויות ופרשנות לציורים. צביקה פוגל, תודה רבה לך על הפרשנות הזאת. תודה. תודה רבה לכם.